שלום אנשים, מה נשמע? אנחנו כאן משחקים באגר, לא, אגר, כן, אגר. שיר של המשחק הזה יהיה בתיאור. אני, את האמת, אוהב את המשחק, רק התחלתי לשחק כמה ימים, אבל זה נחמד. בואו נתחיל. פליי. המטרה של המשחק בעצם זה פשוט לאכול פה את כולם, ולאכול את הדברים הקטנטנים האלה. רק שנייה. אז זה פשוט לאכול את הדברים הקטנטנים האלה ופשוט להיות גדול ושלא יאכלו אותך. זה הכי חשוב, כי אם אוכלים, או אתם רואים זה הגדול הוא מסוכן. מתקרבים, לא מתקרבים. אופסי. בוא נהיה גדולים. אף פעם לא הייתי ממש גדול כמוהם. אוקיי, אז אני נאכל כרגע. אני פשוט נאכל. אוקיי, פאק. הלך עליי. כולם פה ענקים. אוקיי. בינתיים אנחנו בסדר. בינתיים. בוא ננסה לאכול את הקטנצ'יק הזה. לא אכלתי אותו. לא, פאק. צריכים להתחבר, מהר להתחבר. לבלון. נשאר לו עם כדור קטנטן כזה. אוי, פאק, אתה לא מצטער, אז אם אתה מצטער, אז עזוב אותי. בואו נאכל אותו. את המניאק הגדול הזה. לא. ביץ'. בואו נאכל כדורים קטנים. איזה כיף לאכול כדורים. אנחנו משחקים פה עם אנשים אמיתיים, אבל כן. נו. איך הם אבל נהיים כאלה גדולים? אני לא הבנתי את זה. ככה, נגיד ככה, אני רוצה להיות, מה אני עושה? אולי, מה זה הירוק הזה? אוקיי. זה גם משהו. בואו נאכל את זה שיתחלק למלא צורות. ועכשיו הוא יהיה קטן, ואז אני אוכל אותו ואני אהיה גדול. פאק! לא. בן אדם, מה אכלת הזל? אלוהים ישמור, מה אכלת? אוקיי. פאק, יש פה אובמה. מי זה? איך הזל אובמה? מה? וואט דה פאק? אני יכול להיות אובמה. אובמה כרגע אכל אותי. אובמה אכל, אני פשוט לא מאמין. ואני כזה נוב במשחק הזה, אני פשוט לא. כן, לא. יש פה מישהו סיני. אוקיי, כרגע סיני משחק איתי. בוא נאכל אותו. אוקיי, אז זה המשחק של היום. אני מקווה מאוד שנהנתם. אם נהנתם בלייק ובסאב, אז בעצם יאללה ביי.